הלאה כולם, כאן אבי קייזרמן מגיע מספרק, אני רציתי להגיד שעוד שעה, קצת פחות משעה, בשעה 9, ליתר דיוק, אני הולך לעשות וידאו של כל הסיפור של סטריט פייטר, אני חושב אותו לשחק בלייב את כל הסיפור, אז מי שרוצה להצטרף אליי, תכנסו לערוץ שלנו ביוטיוב בשעה 9, אני מתחיל את השידור אז, וזהו, אז נראה את כולכם שם, ונשחק, ומגניב, וזה בתשע, תשע, תזכרו תשע, סטריט פייטר 5, סיפור, אפדייט חדש, יאללה, נתראה אז, ביי ביי.